יש שיר שלא הרבה אנשים מכירים, שקוראים לו מרקו יתאבד. השיר הזה נכתב ביום שישי, ב-12 בלילה, לפני משהו כמו 8-9 שנים. אני ראיתי איזה תוכנית ילדים בטעות, אני לא יודע איך, וברולר בסוף היה מלא יועצת פסיכולוגית, יועץ זה, יועץ זה, יועץ זה. אמרתי, אני לא זוכר שאצלנו בתור ילד בסוף ברולר היה כל מיני יועצים. מרקו, המסכן הזה, חיפש את אמא שלו, הוא מסכן וגם אני מסכן. במשך חודשיים ישבתי כמו מטומטם וחיפשתי איתו את אמא שלו. כמעט מצא, לא מצא, כמעט מצא, לא מצא, כמעט מצא, לא מצא. אבל אני זוכר שהתקשרתי רגע לאשתו של המפיק, של שמוליק דניאל, שעבד איתי אז על האלבום, אמרתי, אני רוצה להשמיע לך שיר, וכזה שמעתי לה, וזה חיכתה עד... לא, התקשרתי, פגשתי את שמוליק, היא אמרה לי, הוא במקלחת, זה היום שישי. אז אמרתי לה, לילך, אכפת לך שאני רגע אשמיע לך איזה שיר, ואני כזה, כולי יצא לי שיר, וזה. שמעתי לה, שמעתי לה, ואז אמרה לי בסוף, דודו, אתה בסדר? מרקו התאבד, שלגיאנית הזונה, פינוקיו רצח את סבא, קונדסון היא עד מדינה. נילס מפתם אווזים, טרזן עושה ניסויים בבעלי חיים, פיטר פן התרסק באמרה, ואורי זוהר חזר בתשובה. אז איך את רוצה ש... מלבין כספים, ירון זהבי באמריקה כבר שנים, בולבול הקבולבול נדפק מגרס, והחתול שמיל מסכן נדרס. אז איך את רוצה ש...